חיים שנגדו, הטרגדיה של יואל לחנגל. קריאת שמונה, 2022. Joel Lahengel's life was tragically cut short in Kiryat Shmona, 2023. עיר תוססת בצפון הארץ הפכה לזירת טרגדיה שטלטלה את תושביה. This vibrant city in northern Israel, known for its lively streets and close-knit community, was suddenly thrust into the spotlight for all the wrong reasons. יואל לחנגל, בחור צעיר ועתיר פוטנציאל, נגזל ממנו עתידו באכזריות. Joel Lahengel, a young man brimming with potential and dreams, had his future cruelly stolen from him. באירוע אלימות חסר היגיון, יואל נדקר למוות, חייו נגדו בטרם עת. In a senseless act of violence, Joel was stabbed to death, his life ending far too soon. הבשורה על רציחתו של יואל התפשטה כאש בשדה קוצים והותירה את הקהילה המומה וכואבת. The news of Joel's murder spread like wildfire, leaving the community in a state of shock and deep sorrow. איך דבר כל כך נורא יכול לקרות כאן? בעירם השלווה? How could something so horrific happen here, in their peaceful town? אבל כבד מנשו אפף את כל מי שהכיר ואהב את יואל. A heavy, unbearable grief enveloped everyone who knew and loved Joel. יואל, כך סיפרו כולם, היה את גלמות הטוב. Joel, as everyone recounted, was the embodiment of goodness. חבר נאמן, בן אוהב, אור גדול בחייהם. A loyal friend, a loving son, a bright light in their lives. היעדרו הותיר חלל עצום, ריק בלתי ניתן למילוי. His absence left an enormous void, an emptiness that could never be filled. משפחת לחנגל, שבורת לב נוכח האובדן הבלתי נתפס, נאחזה בכל כוחותיה כדי להתמודד עם המציאות החדשה והקשה. The Lahengel family, heartbroken by the unimaginable loss, clung to each other for strength as they faced their new, harsh reality. עם תחילת חקירת המשטרה, עלה במהרה שם אחד חשוד מרכזי, לידור אדרי. As the police investigation began, one name quickly emerged as the prime suspect, לידור אדרי. מה שהחל כמסע חיפוש אחר צדק, הפך עד מהרה לדרך חכתים ארוכה ומלאת מחלוקת ושברון לב. What started as a quest for justice soon turned into a long, arduous journey filled with controversy and heartbreak. The community watched in anguish as the legal battle unfolded, hoping for closure, but finding only more questions and pain. למרות הכאב והאובדן, הקהילה התאחדה, מחפשת נחמה וזיכרון ליואל. Despite the pain and loss, the community came together, seeking comfort and ways to honor Joel's memory. They lit candles, shared stories, and created a mural to keep his spirit alive. התקווה היא שיום אחד, הצדק ייעשה, והקהילה תוכל להתחיל להחלים. The hope is that one day, justice will be served, and the community can begin to heal. בצל הספק, האשמה נגד לידור אדרי. חקירת רציחתו של יואל הצביעה על לידור אדרי כחשוד מרכזי. רשויות החוק סברו כי יש בידיהן די ראיות כדי להאשימו ברצח. עדויות ראייה הציבו אותו בזירת האירוע, וראיות פורננזיות, אף שלא היו חד משמעיות, רמזו למעורבותו. אדרי מצידו הכחיש בתוקף את האשמות. הוא טען לחפותו, וכי היה בסך הכל עובר אורח תמים שנקלע לסיטואציה תרגית. צוות ההגנה שלו עבד לא לאות כדי לערער את גרסת התביעה, לזרוע ספק באמינות העדים ולחבל בחוזק הראיות הפורנזיות. המשפט ריתק את המדינה כולה. כל התפתחות נבחנה בקפידה, כל פיסת מידע נותחה. התביעה הציגה תמונה של אדרי כצעיר אחוז זעם, שפגע ביואל במכוון וגזל את חייו. ההגנה, מנגד, טענה שאדרי הוא קורבן לנסיבות תרגיות שהוא שם שלא בצדק במקרה רצוף סתירות. ככל שהמשפט התקדם, הגבול בין אשמה לחפו טשטש, והותיר את הציבור חלוק בדעתו ואת תוצאות המשפט לוטות באפל. עסקה תמורת צדק? עסקת הטיעון השנויה במחלוקת. בדיוק כשהמשפט הגיע לנקודת רתיחה, התפשטה ידיעה שזעזעה את עולם בית המשפט ואת המדינה כולה. הושגה עסקת טיעון. במהלך שעורר זעם ותדהמה, הסכימה התביעה להמיר את סעיף האישום נגד לידור אדרי מרצח להריגה. משמעות הדבר הייתה שאדרי לא יישלח עוד למאסר עולם. במקום זאת, הוא יודע באישום המופחת, יודע בתפקידו בקטטה שהובילה למותו של יואל, אך לא ייקח אחריות על הרצח עצמו. הזעם הציבורי היה מיידי ועוצמתי. רבים ראו בעסקת הטיעון בגידה בצדק,
סתירה על היד על פשע שגזל חיים של אדם צעיר והותיר משפחה שלמה הרוסה. כיצד יכלה התביעה, כך טענו, לאפשר לאדרי לחמוק מעונש הולם על מעשיו? תומכי עסקת הטיעון, לעומת זאת, טענו כי מדובר בצעד אסטרטגי, פשרה הכרחית בתיק מורכב עם אתגרים ראייתיים רבים. לדבריהם, הרשעה ברצח הייתה רחוקה מלהיות מובטחת. עסקת הטיעון לכל הפחות הבטיחה מידה מסוימת של דין וחשבון. 5.5 שנים על חיים שלמים זעם בעת גזר הדין. אולם בית המשפט רכש בציפייה דרוכה ביום גזר דינו של לידור אדרי. אנשים התאספו מכל קצוות העיר, חלקם מתוך סקרנות, אחרים מתוך תמיכה במשפחת לחנגל. המתח היה כבד מנשו, כובד האחריות ריחף בחלל האוויר. כל עין הייתה נעוצה בשופט, כל נשימה הייתה עצורה. השופט, שהוטל עליו להטיל עונש שישקף את חומרת המעשים, אך גם התחשב בעסקת הטיעון, עמד בפני משימה בלתי אפשרית. הוא ידע שכל מילה שלו תישקל בכובד ראש. לבסוף, לאחר המתנה מורטת הצווים, הכריז השופט על גזר הדין 5.5 שנות מאסר. ההכרזה נפלאה כמו פצצה בחדר. 5.5 שנים על גזילת חיים. 5.5 שנים על אובדן בלתי נתפס. 5.5 שנים כפיצוי על עתיד שנגדע באיבו. אנשים לא יכלו להאמין למשמע אוזניהם. קריאות תדהמה וזעקות שבר נשמעו מאולם בית המשפט, ובתוכן בלטו יבבבות הכאב של בני משפחתו של יואל. הם לא יכלו להקיל את הכאב. משפחת לחנגל, פניהם חתומות כאב ובאכזבה, חשו נבגדות על ידי מערכת המשפט. הם ציפו לצדק, אך קיבלו תחושת ריקנות. 5.5 שנים, כך טענו, הן מחיר זול מדי עבור חיים שלמים. הם הרגישו שהמערכת לא עשתה את המוטל עליה. בנם, אחיהם, חברם, איננו עוד, ועונשו של אדרי היה ביניהם כאלבון צורב. הם לא יכלו לשכוח את יואל, והעונש נראה להם כלה מספק. השופט, בדברי הסיכום שלו, הכיר במורכבות המקרה וברגשות העזים שעורר. הוא ניסה להסביר את החלטתו, אך המילים לא הצליחו להרגיע את הכאב. הוא הביא את תנחומיו הקנים למשפחת לחנגל, והכיר באובדן העצום שפקד אותה. הוא ניסה להראות אמפתיה, אך זה לא היה מספיק. אך דבריו לא הצליחו לנחם את מי שהאמינו שצדק לא נעשה באותו היום. משפחת לחנגל יצאה מבית המשפט בתחושת אכזבה עמוקה, כשהם תוהים אם אי פעם יזכו לצדק אמיתי. משפחה שבורה, ייגונם האינסופי של משפחת לחנגל. הם התכנסו יחד, מנסים למצוא נחמה זה בזה, אך הכאב היה עמוק מדי. גזר דינו של לידור אדרי לא ריפה את הכאב וזעם שאפו את בני משפחת לחנגל. הם קייב לצדק, אך במקום זאת קיבלו תחושת בגידה ממערכת המשפט. עולמם התנפץ לרסיסים, חייהם צולקו לעד מהחלל שהותיר אחריו יואל. כל פינה בבית הזכירה להם את האובדן, כל חפץ נשא עמו זיכרון כואב. הם התקשו להבין כיצד מערכת המשפט מאפשרת לרוצח בנם להשתחרר לחופשי לאחר שריצה עונש מגוחך של 5.5 שנות מאסר בלבד. הם הרגישו שהצדק לא נעשה, והכאב רק התעצם. האבל הפך לבן לוויה קבוע, משע כבד שנשאו על כתפיהם בכל יום שעבר. כל יום היה מאבק חדש, כל זיכרון היה כמו סכין בלב. הזיכרונות היקרים שבעבר היו מקור לנחמה, הפכו לתזכורת כואבת לאובדנם. כל תמונה, כל חפץ, כל זיכרון היה כמו פצע פתוח. הצחוק, החום והאהבה שיואל מילא בהם את חייהם, פינו את מקומם לריקנות מיימת ובלתי נתפסת. הבית שהיה פעם מלא חיים, היה כעת שקט ודומם. הוריו של יואל, פניהם חרושות כמתים של צער, דיברו על בנם בערבוביה של גאווה וסברון לב. הם זכרו את יואל כבחור ישר דרך, טוב לב ובעל רוח בלתי שבירה. הוא היה כל עולמם, בחור ישר דרך, טוב לב ובעל רוח בלתי שבירה. חבריו ובני משפחתו זכרו אותו כאדם שתמיד היה שם בשבילם, תמיד מוכן לעזור. ביתם, שפעם התמלא בצחוקו ובאנרגיה שפיעו ממנו, היה כעת שקט ודומם באופן בלתי נסבל. כל פינה בבית הזכירה להם את יואל, כל רגע היה כמו סכין בלב. אחיו ואחיותיו של יואל, שנגזל מהם אח וחבר אמת, התקשו להתמודד עם חוסר הצדק הזועק לשמיים. הם הרגישו שהעולם איבד משהו יקר ערך, משהו שלא ניתן להחזיר.
הקשר ביניהם היה בל יינתק, ועכשיו הוא נותק באכזריות על ידי מעשה אלימות חסר היגיון. הם ניסו למצוא נחמה זה בזה, אך הכאב היה עמוק מדי. הכאב והגעגוע ליואל היה עבורם פצע פתוח שסירב להגליד. כל ביקור בקברו היה כמו סכין בלב, כל זיכרון היה כמו פצע פתוח.